שלום, אני גילי בסקי מכתום קואוצ'ינג, ואני מתרגשת לספר לכם על רעיון חדש שיש לי, ספריית ההצלחות הגדולה. אין מי שלא מתלהב לקרוא סיפורי הצלחה בתחום העשייה שלו. אין מי שלא יכול ללמוד ולהתעשר מההצלחות של עצמו ושל אחרים. החלטתי לגייס לטובת העניין את האתר שלי, שעוסק באימון לקידום ביצועים בבית ספר. מה שנשאר לעשות זה לאסוף סיפורים מכם. סיפור מרגש על פריצת דרך עם תלמיד, רעיון חדש שתכננתם והצליח לכם, סיפורי הצלחה. את ההוראות המדויקות על שליחת הסיפורים ניתן לקרוא באתר שלי. וגם בונוס נוסף, כל מי ששולח סיפור הצלחה מוזמן יהיה להצטרף לקבוצת מורים מאמנים מורים. על זה בסרטון הבא.